מנכ"ל רשות מקרקעי ישראל, ידידי היקר והנכבד האהוב לי, מר יעקב קווין, מי שנמצא איתי גם כאן זה הרמ"ט שלי מוטי בבצ'יק. מי שעוד לא מכיר אותו לא מכיר את הזרועות העשייה של מדינת ישראל. נמצא כאן איתנו אנוכי הקטן. באתי לא לנאום בפניכם, לא לספר לכם סיפורים, לא לדבר איתכם על אתרי בנייה. באתי להוקיר אתכם, להעריך אתכם ולהראות לכם שיש מי שיודע, שיש מי שרואה, שיש מי שקורא לא רק את המסקנות של בתי משפט מול רשות מקרקעי ישראל, יש גם מי שרואה את העשייה הרבה של רשות מקרקעי ישראל. רשות מקרקעי ישראל זה הזרוע הביצוע של מדינת ישראל בהקמת דירות לאזרחי ישראל באשר הם, החל מחיילים סדירים, החל מחיילי מילואים, החל מנכי צה"ל, החל מאלמנות של עובדי של צבא הגנה לישראל. היום יכול איש מילואים לקבל קרקע, לגור ב-90% הנחה מהמחיר הרגיל, וחבל שהם לא באים לנצל את זה. זה עבודה משותפת של רשות מקרקעי ישראל ומשרד הבינוי והשיכון. אבל לא הסיבה שבאתי לכם לומר לכם שהגיע הזמן שאתם יכולים לרושש אותנו ומחר כל אחד יבוא ויגיד מגיע לי תן 90% הנחה, יאללה תביא את הקרקע. אנחנו רוצים לדעת איפה משלמים. תראו מה טוב לכם, תראו איפה המקומות שאתם רוצים. אפשר כל אחד בנפרד, אפשר קבוצות. אני חושב שעשינו השנה, בשנתיים האחרונות בכל אופן שאני נמצא בתפקיד, הרבה עבודה למען הבנייה בארץ ישראל. הפרשת השבוע זה פרשת וישב. קוראים בתורה את פרשת וישב. וישב יעקב בארץ מגורי אביו בארץ כנען. אומר רש"י במקום, ביקש יעקב אבינו לשב בשלווה, קפץ עליו רוגזו של יוסף. אפילו יעקב אבינו לא יכל לשבת בשלווה. אנחנו היום נמצאים בארץ ישראל, אנחנו לא מסוגלים לשבת בשלווה. קופץ עלינו רוגז מכל 7 חזיתות, מכל מקום שהוא. והתשובה ל7 החזיתות האלה זה 7 מחוזות של רמ"י בכל הארץ שיוצאים ועושים את העבודה למען בניית דירות בארץ ישראל. אתם התשובה, אתם האנשים שעומדים עם הפנים לקהל, ואני מעריך את העבודה שלכם, ואני מחזק שאפילו בשנה כזו כמו השנה הזו שכולם ציפו לנו שחורות, שלא נצליח להוציא פרסומים, לא נצליח להוציא עסקאות. הנה אנחנו עומדים היום ומראים לציבור, תראו כמה, למעלה מ100,000 פרסומים, למעלה מ50,000 עסקאות. כשאין פועלים, יש, אנחנו הבאנו פועלים, משרד השיכון הביא פועלים, משרד הכלכלה הביא פועלים, רשות מקרקעי ישראל הביא פועלים מכל העולם. הצלחנו להגיע למקסימום שלא יאומן כי יסופר. אני מאחל לכם, בזכות המסירות, לא רק בזכות העבודה. המסירות זה משהו מעל העבודה, זה שנותנים איזשהו תוספת והבונוס שעשיתם בימים האלה, בימים הקשים, בימים שיצאו אנשים ולא היו בבית, ולא כולם היו בבית, ועשו את עבודתם נאמנה. תצליחו בעזרת השם.
שלא יהיה עוד שוד ושבר בגבולנו, שלא ילך עוד בן אדם אחד, אזרח, חייל מעם ישראל, שלא יצליחו שונאינו לפגוע בנו, שנוכל באמת להחזיר את החטופים, שהעסקאות יהיו עסקאות אמיתיות ולא רק על העיתונות ובטלוויזיה, שבאמת נוכל להרים ולהראות לעם ישראל, הנה העסקה נמצאת על השולחן, ואנחנו נתמוך בעזרת השם בכל עסקה שהיא, כי אין לנו ברירה אלא להביא אותם בחזרה לכאן ולהראות שאיש את רעהו יעזור ולאחיו יאמר חזק. כבוד השר, חברים. תודה רבה לכבוד השר. אני שמח להזמין לבמה את מנהל רשות מקרקעי ישראל מר יעקב ינקי קווינט, בבקשה.